סיכום בנקודות. בשיעור זה למדנו שתי נקודות עיקריות. נקודה ראשונה, מהי הטומאה או הקליפות דעולם הצילות? שהרי כתוב לא יגרו חרה. נקודה שנייה, אחד נמצאות הקליפות, בתחתית המדרגה או בחיצוניות המדרגה. נקודה הבאה. בעולם הצילות יש רק שורש לקליפה ולא קליפה בפועל. נקודה הבאה. שורש פירושו ראש, והיות וכוח פרסה שהוא כוח הדין, פועל רק ממקום עם הצובה למטה, אולם יש השראה ממנו גם ממטה למעלה, על כן אנו רואים בעולם הצילות שורש לקליפה כפי שראינו שורשי כלים בראשים של הפרצופים. נקודה הבאה. הסבר שני לשורש הקליפות הוא שהחפ דזון שעלו, סליחה, זה כתוב לא ברור, תכתוב את זה עוד פעם, את הנקודה הזאת, במצב עלייה זון נמצאים בראש דה הצילות, ובירידת המדרגה האחף שלהם נופלים לגוף דה הצילות שהוא למעלה מפרסה. בעוד שזון שבמקומם הקבוע, כאשר יורדים ממדרגתם, אז האחף שלהם יורדים למטה מפרסה. והיות ויש יחס שווה ביניהם, על כן אותם החפ שנשארו בעולם הצילות הם הנקראים שורש לקליפות הנמצאים בביאה. נקודה הבאה. הנושא השני דן בבית מובאות בכתבי ארי, שאחת מהם אומרת שהקליפות נמצאות מסבבות את המדרגה, ואחרת שהן בתחתית המדרגה. אומר בעל הסולם, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. נקודה הבאה. לאדם בית תפיסות. תפיסת העולם ותפיסת עצמו, דהיינו ההתייחסות שלו למה שקורה.
ישנם קליפות גם כנגד תפיסה שגויה של המציאות שסביבו, שראה אותה רק בגדרים של זמן ומקום באופן מעוות, תפיסה שנייה של ההתייחסות של האדם למה שקורה, שהעיוות בה היא שהוא רוצה לקבל רק לעצמו, במקום להסתכל על התפקיד שלו כשליח של רצון השם. נקודה הבאה, תעלה קצת שאני אראה מה אתה כותב. מבחינת עבודת השם, כאשר אדם חושב או מדבר רק בסיפורים ובמיוחד על העבר, זה הקליפות המסבבות את האדם, המסבבות את האדם, שהיא תפיסת המציאות שלו. כאשר אדם מדבר על עצמו, הן הקליפות שבתחתיתו. כנגד זה, יש לו לאדם לדבר על הרעיון המונח במקרה ועל דברי הבורא לנבריו בדרך התורה הקדושה. עד כאן היום, תודה רבה.